מה צריך לדעת כדי לעשות הפרשת חלה? אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה לעם ישראל, ונשים רבות רוצות לעשות הפרשת חלה להצלחת כלל עם ישראל. צריך לדעת כמה נקודות לפני שעושים את ההפרשת חלה. נקודה ראשונה, אם העיסה היא פחות מ-1560 גרם, אי אפשר לעשות הפרשת חלה בברכה. לכן תקפידו שיהיה בעיסה לפחות קילו 560. כך פוסק מרן רבן עובדיה בהיחווה דעת חלק ד' סימן נ"א. דבר שני שצריך להקפיד, העיסה צריכה להיות אפויה, לא מבושלת ולא מטוגנת. אם היא מבושלת או מטוגנת, אי אפשר לעשות על זה הפרשת חלה בברכה. נקודה שלישית שצריך לשים לב, מה שכותב מרן רבן עובדיה בהלכות עולם חלק ה' עמוד רש חפי, שהעיסה צריך להיות בה קצת מים. אי אפשר לעשות את כל העיסה ממיץ תפוחים וממיץ תפוזים, צריך שיהיה בה קצת מים. אם אין בה מים, אי אפשר לברך על ההפרשת חלה הזאת. אז לכן לשים לב לשלושת הנקודות שהזכרנו ולעשות הפרשת חלה להצלחת כלל עם ישראל.